היי לכולם. היום אנחנו הולכות לעשות ולוג. אנחנו בדרך כלל קרין. עכשיו המאפרת של סוואגר זה הולכת לעשות לנו כזה צילומים כאלה, הולכת לאפר אותנו. הגענו לקרין. תגידי שלום. היי. ועכשיו אלמה המתאפרת ראשונה שזה הכי לא פייר בעולם. אני הולכת לישון. זהו. טוב, מקורי! אני באמצע האיפור ועכשיו אנחנו מתכננות לוק. דאם. אלמה, את לא מבינה איזה יפה זה יוצא. טוב, עכשיו הולכים לעשות לי את הצד השני של השיער ועכשיו מסדרים את ליה. מה הולכים לעשות לליה? ותראו איזה יפה יצא האיפור. תראו! אתה יכול לעלות לחדר שלי. טוב, ממש יפה. הנה ליה. זה הוולוג. ולוג. ולוג? אמרת בלוג. אמרתי ולוג. זה מוקלט. שינו לי את השיער וזה ממש יפה. אליה אוכלת. וואו. סלם. מה קורה לאנסימים? לכיוון השמש. כן, סתיו, כן. בוקר טוב, אז אני לא יודעת אם בכלל סיימתי את הבלוג של זה יצא שלשום, כי אתמול גם שכחתי לצלם, לקחתי משימת בלוגים והיינו באסקייפ רום עם אנג'ל ורומי פרנקל. היום זה יום די עמוס, אנחנו בעצם נוסעות למשרדים שלי, עושים שם דברים, יסקית, כי משם אנחנו הולכות להשקה של גילטי, ומשם אנחנו חוזרות למשרדים של יסקית, ואז בא ראש אחד ומראיינים אותנו, ואז מצלמים כל מיני סרטונים שיהיה מה לעלות אחרי חופש לסוואגר. הגענו למשרדים של יסקית, ועכשיו אנחנו נפגוש את האנג'ל פה, ואנחנו עושים לו כל התיקים והדברים, כאילו באנו להסתכל עם זה להשקה. קבלו אנג'ל, רומי פרנקל וליה. ועכשיו אנחנו במשרדים של יסקית, ואנחנו נלך עכשיו להשקה. בנות, צאו מהמים! בנות, צאו מהמים, צאו מהמים! צאו מהמים! לא רוצה, פליז. וואלה, אנג'ל. מישהו באמת קוראים לי ליה כבר. באמת. מה? מה אכפת לך? טוב, אז הגענו לכאן ואין לנו מושג. נראה לי נעקוב אחריו. כן, נראה לי גם. כפרה, תראי איך את יוצאת. לא, תשגעת אותי. אייקה. אייקה. יש כאן אוכל. יש אוכל. זה מה שבאמת חשוב. באנו לאוכל, חברות. חברים. הנה לירן! מה קורה? ליה. ואנג'ל אוכלת לה. ואנחנו נטשנו אותה לשנייה כדי להגיד שלום לירון. שלום! וואי, הבלת אותי רומי, את לא מבינה כמה הבלת אותי. מה הגיע? אוקיי, שלום חמודים וחמודים. שלום! שקט רגע. אלמה לא מרשה לי לצלם ולוג, ממש מעליב מצידה. אלמה, אני לא מדברת איתך יותר. הנה טל ומיכל, היי! קימפו! תראו מה יש לה בשיער. בסרטון של ליה. איזה יפה! איפה טל? טלוש! מה זה? זה לחמניה? מה זה? סנדוויץ' ורוד.
טוב, תשבנו עכשיו. מורידים עכשיו קהות ויש פה... אני מתנצלת מראש שהקופסה תהיה קצת כבדה, אבל אני מאמינה שתתמודדו עם זה, נכון? כן! כן! תראו מפה! מה קורה? טוב, אנשים, מאוד מרגש. הנה אורי. אסור לי לספר מה אנחנו עושים, אבל בינתיים מה שתדעו לכם זה קליפ והוא קשור לראש אחד, ואתם תחכו ותראו איך זה קשור לראש אחד, ומעניין מאוד. תהיה ככה. כן, תקרות אם אני לא טובה. כן, בבקשה. ותעשו לי שלום למצלמה. עוד אחד עם השלום. חצנית. החלפנו בגדי ספורט ואנחנו הולכים לצלם עכשיו את אתגר היוגה, וכן, זה ממש מצחיק. אני לא כל כך אצלם אחרי הקלעים, אבל אתם תראו את הסרטון עצמו כשהוא יעלה. סיימנו לצלם את אתגר היוגה, יצא סרטון אחד הנדירים. אוקיי, צילמנו בנים מנסים מוצרים של בנות, ועכשיו אנחנו הולכים לצלם עם אורי שאנחנו עושות לו שבת. No, that's good. Angel, that's good. Angel, that's good. Angel, that's good. אנחנו מורידות לאורי שיער. אורי, יש לי שאלה, איך קוראים לי? מה שם המלא שלי? אנג'ל ג'ולי ברנס. לא, מה לא נכון? לא נכון. אנג'ל אנג'לינה ג'ולי ברנס. הרגע יוסיף לך. סיימנו לצלם עכשיו. טוב, תודה. עכשיו נשאר רק לערוך. שיתקשרו אליך, 09. קשה. נראה לי נסיים פה את הוולוג. למרות שזה אמור להיות ולוג שבועי, אבל זה ולוג כזה של יומיים, כי הוא ארוך בכל מקרה. ליאת, תגידי מקווה שנהנתם. יומו! או שנהנתם. ביי!